עושים? עידו, מה אתה עושה? מה אתם שותים? שוקו. עידו, איך קוראים לו לילד שלידך יושב? איך קוראים לו? ירדן. ירדני. ירדני, דני. איך קוראים לילד שיושב לידך? עידו. עידו. עידודי, מי אח של ירדן? רותם, ומי עוד? עדי. עדי אח של ירדן? לא, עדי. עדי, מה היא? עדי אבא של ירדן, נכון? לא. עדי היא? רותם. איך קוראים לאח הגדול של ירדן? לא, איזה מבולבל אתה. עידודי, איך קוראים לאח הגדול של ירדן? שהוא מספר 1. לא. מי מספר 1? עמית. ואיך קוראים, מה השם של אבא של ירדן? אבא של ירדן קוראים לו יובל. ירדני, איך קוראים לאח של עידו? נכון, עידודי. ירדן, איך קוראים לאח של עידו? עידודי אח גדול? נועם גדול או קטן? עידודי, נועם גדול או קטן? עידו, נועמי שלנו גדול? ורותם קטנה או גדולה? קטנה. ירדן, לאן אתה הולך? ירדן, שב. מה לא? אנחנו פה באמצע שיחה, אבל. לבריאות. תגידו, אתם חברים טובים? כן. מה ירדן? אתה רוצה לשבת קרוב? ויש פה עיתונים, מפריע לך? אז אני אעזור לך. טוב, רגע, אני נחת פה.